טוב, אז ברוכים הבאים לפודקאסט של נשמטק. עוד לא מצאנו לו שם, אבל אני ממש מתרגש להתחיל את הפודקאסט. שוברים קירות, לא? שזה השם של הפרק. כן, זה אחד השמות שבאמת, שהיו שוברים קירות. מה הקטע? וואלה, אני חושב שעולם הדייטים באיזשהו מקום נמצא באיזשהו קיר כזה. מצד אחד כזה, אנשים גוללים באפליקציות ודברים כאלה, או מהצד השני אנשים נעזרים בשדכנים או במשפחה, ובאיזשהו מקום מרגישים תקועים. ואנחנו מביאים פה איזה קול אחר, קול שמנסה לקחת את היתרונות של שתי העולמות, ולשבור את הקיר הזה שעוצר את איפה שהאנשים היום נמצאים. זהו, אז ברוכים הבאים, מאוד מתרגש ליצור לעשות את זה איתך ביחד. אני גם מתרגש, כיף להיות פה בסטודיו כזה יפה. כן. זהו, אז אני חשבתי שנתחיל עם השאלה שככה דיברנו עליה קצת לפני שהתחלנו את ההקלטה הזאת. הרגיש לי שאלה שמעניינת. השאלה היא, מה אתה חושב על להתחתן בגיל צעיר? מה אתה חושב על להתחתן בגיל 18, שנקרא לזה גיל צעיר, פחות ממה שמקובל היום באמת בחברה? אשמח לשמוע, מה אתה חושב על זה? כן, אז זה גיל שהוא בעייתי בעיניי. כאילו, בעולם היהודי דתי בכללי זה המצווה להתחתן בגיל 18, אבל בחברה שאנחנו נמצאים בה כיום בישראל, זה פשוט קצת תזמון מוזר. כי מישהו בן 18 זה לפני שהוא מתחיל ישיבה, או צבא או מכינה, וזה גיל בעייתי, כי זה גיל שאתה לא נמצא בו הרבה בבית, וזה קשה באמת לקיים יחסים תקינים בעיניי. אז לכן קצת מוזר לי שאנשים כן מתחתנים מוקדם, אבל אם זה בא בטבעיות ואתה נפגש עם מישהי וזה מתאים, ואתה יודע שזה מתאים איכשהו, אז סלמתק. הבעיה השנייה שלי עם זה שאני חושב על עצמי לפחות בגיל 18 אני לא אותו בן אדם שאני עכשיו. ברור לי שאנשים מתבגרים ומשתנים, אבל גם למצוא זוגיות, זה מתאים רק לאנשים מאוד בוגרים. אני לא מכיר הרבה אנשים שבאמת בשלים לזה. ולכן אני קצת חושש מזה. חושש מאנשים שיפרדו, שיהיה גירושים. זהו, אז זה באמת מעניין, כי כשאתה אומר שהיית בן אדם אחר בגיל 18, ממה שאתה היום, אתה רוצה כזה להסביר מה אני מתכוון? כן, כאילו מה... בגיל 18, נגיד הייתי אומר לך שאתה צריך להתחתן. מי האישה שכזה היית בוחר, וכזה למה היום זה לא מתאים לך, או משהו כזה. כן, הייתה לי חברה בגיל 18, אבל זה היה זוגיות שהיא לא הייתה כל כך מוצלחת. הגעתי למקום שהרגשתי שאני תקוע בזוגיות כבר. כאילו מהצד שלה היה הרבה לחץ להתחתן. מהצד שלי, אני כזה יצאתי כי... וואלה, היא כאילו אמרה לך כאילו? כבר בגיל 18 בוא נתחתן? אני בפעם הראשונה שאני נכנסתי לבית שלה, אמרו לי, הנה החתן. וואלה. אבל לאט לאט... זה מלחיץ, לא? שאומרים לך... כן, ונקשרתי עם המשפחה, ואתה ממש נכנס עמוק לתוך הדבר הזה, אבל אתה... משפחה שהייתה מרעננה? כן, משפחה מרעננה. זה גם מפדח, לא? כאילו שאתם כזה אחר כך ראיתם אחד את השני, וזהו שאתה סבבה עם זה. כן, בהתחלה, אחרי שיצאנו 2.5, אחרי שנפרדים זה... וואו, זה מוזר, ולפעמים, במיוחד בדרך שזה יסתיים, זה לא יסתיים בצורה כל כך טובה. זה הקשר הראשון שלך? זה לא נעים. כן, זה הקשר הראשון. אבל אנחנו גרים באותה קהילה, והכל בסדר. מתבגרים. כן. ככה שלפעמים אתה נקלע לזוגיות, אולי גם עם הבן אדם הלא מתאים, וגם עם עצמך שאתה עדיין לא בשל. כאילו, לפני שהלכתי לישיבה, לפני שאני יודע מה אני רוצה מעצמי, איזה כיוון יש לי בחיים בכלל. אני בכללי עברתי הרבה תהליך התבגרות בגיל 18. הפכתי מבן אדם שאכפת לו רק מספורט ומ-NBA לפתאום בן אדם שיותר רחב אופקים. פתאום אכפת לי יותר מההיסטוריה של המדינה, מהציונות, מהביטחון, מהחינוך, מכל מה שקורה מסביבי. וזה לגמרי גם משנה את האישיות שלך, ברגע שאתה מתעניין במה שקורה מסביבך, ולא בקבוצת NBA בסן פרנסיסקו, אז אתה גם, האישיות שלך משתנה, מה שאתה עושה עם הזמן החופשי שלך משתנה, וזה לגמרי הופך אותך, זה הופך את הקערה. אז אתה אומר, היום היית יוצא עם מישהי אחרת, שכאילו מתאימה יותר לערכים שלך היום, וכזה זה. אז בא לי שנייה להקצין דברים, אני לפעמים אוהב להקצין כדי להעביר איזושהי נקודה.
אני עוד מעט אגיד מה אני חושב, כאילו באיזה גיל אני חושב שכדאי להתחתן, אבל בוא נדמיין דווקא אנשים בגיל 35, אוקיי? שאולי בחלק מהמסגרות זה ייראה טריוויאלי להתחתן בגיל הזה, אבל שלכל אחד יש חשבון בנק משלו, שלכל אחד יש כזה את עולם החברים שלו, ואת עולם הערכים שלו, ואת הדירה אפילו שהוא קנה לעצמו, ואז מגיעים ומתחתנים. אז כאילו באיזשהו מקום, אני אפילו שמעתי לאחרונה איזושהי, באחת הקבוצות בפייסבוק, מישהו שואל, האם אנחנו אחרי נישואים, האם זה בסדר ששנינו מנהלים חשבונות בנק נפרדים? שלחלק מהאנשים זה נראה טריוויאלי מאוד, אבל באיזשהו מקום, כשאתה מגיע בגיל כל כך מאוחר לקשר, זה באיזשהו מקום מפריע על האחד הזה, על היכולת להשתנות. ואולי דווקא בגיל צעיר, אז כשיותר צעירים, אז אולי כשעושים שינוי ביחד, אולי אפילו דווקא זו ההזדמנות לדבק יותר חזק. כשאנחנו בעצם אלסטים יותר, זה יכולת להתקשר. סתם, אז זה הצד השני של כאילו של גיל מבוגר. אהבתי את הדימוי הזה של הדבק, כי בסופו של דבר התורה אומרת שמתחתנים דבק באשתו. ודבק באשתו. יש עניין שכן, הצמיחה ביחד זה משהו שהוא מאוד יפה, אבל אני פשוט, אני חושב על risk reward, מה הסיכונים, ואני חושב שבגיל 18 הסיכונים הם פשוט מתגברים על היתרונות. בגיל 35, כן, יש את הבעיה הפוכה, שבן אדם הוא כבר צלול לגמרי, הוא כבר עם עבודה, הוא כבר לגמרי בעולם משלו. כן, מעניין אם יש מחקרים שרואים את השוני. ההבדל בין הגילאים. האם נגיד זוגות מסוימים שהתחתנו בגיל מסוים, האם הם נשארים יותר ביחד או לא? לזה אתה מתכוון. זה מעניין שכאילו, הדור הקודם, או אפילו לפני 2 דורות, הסבא וסבתא רבא שלנו התחתנו בגילאי 16 ו-15 ו-17, וכאילו... כן, לא צריך להתאהב. אהבה זה אחרי המחויבות. במה אתה מתכוון? הכוונה היא שפעם מוצאים, קצת כמו בחברה החרדית, אבל מוצאים אנשים משפחות שמתאימות. יש שידוך, אחרי כמה דייטים מתחתנים. זה לא רק הציבור החרדי, זה גם היה מקובל יותר בציבור המודרני. אחרי זה, סבתא שלי למשל התחתנה אחרי 3 שבועות. וואלה. כן. בת כמה היא הייתה? אני לא זוכר, אבל צעירה. פגשה את סבא שלי. עכשיו, הקטע המצחיק היה, זה האמא שלה תיאמה דייט בשבילה לעוד איזה חודש. בחודש הזה, היא בינתיים פגשה את סבא, היא תרסה אחרי 3 שבועות, ואז הגיע הרגע מיוחל של לצאת מהבן אדם האחר. היא החליטה שלא נעים לה... כאילו אחרי הרוסין. אחרי הרוסין, היא החליטה שלא נעים לה לבטל את הדייט עם הבן אדם הזה, שלא ירגיש רע, אז היא יצאה איתו, ואז... וואו, איזה סיפור. זה דברים שלא קורים היום. זה גם מישהו. אני חוזר עכשיו מארצות הברית, הייתי בביקור אצל משפחה בניו יורק, וסיפר לי מי שנשוי לאחות של סבא שלי, שהם היו יוצאים לכמה דייטים במקביל, כאילו, כן, היית יכול לקבוע בשבוע אחד, כאילו, אפילו ביום אחד, 2 דייטים עם 2 אנשים שונים, היום זה בכלל לא מקובל, היום זה כאילו, לפחות עם החברים שלי, אתה נחשב כזה, לא אגיד בוגד, אבל אתה נחשב כזה שאתה לא באמת מאפשר את ההזדמנות. כן, קוראים לזה, אתה ממקבל, וזה מילת גנאי. זהו, נכון, ממקבל. אני לא, כאילו, היום יש את האופי השונה של החברה, אבל זה מאוד הגיוני בסופו של דבר. כי איך אתה יכול לדעת אם אתה מחבב אותה, אוהב אותה, אם אין לך למה להשוות? זה לא, נכון, זה לא עכשיו שוק בשר, כן? סליחה על ההשוואה, או שוקולד. כן. אבל איך אתה יודע? זה בן אדם ראשון שאתה יוצא איתה, אתה מאוהב בה, או מחבב אותה, או שאתה מאוהב ברעיון שלה. וזה מאוד קשה לפעמים להפריד בין הדברים. כן, לבחור. אז אתה אומר, צריך כאילו... אנחנו היום לא ממקבלים, לפחות אני לא מקבלתי. דרך אגב, אני היום נשוי, +1 ברוך השם, ואנחנו גרים ברעננה, ועוד 1 בדרך, בעזרת השם. זהו, אז היום, אז זה פחות, ברוך השם, כרגע לא רלוונטי, ואני מקווה שגם לא יהיה אף פעם רלוונטי, אבל אז היום פחות ממקבלים, לא? כן, אתה מכיר את זה? זה לא מקובל. לא מקובל. אם מישהו עושה את זה, הוא לא הולך ומספר לחברים שלו. כן.
לפחות בציבור שלנו. אני גם לא מכיר שעושים את זה בציבור החרד"לי או החרדי, יכול להיות שאני טועה. יש לך איזה תובנה או עצה איך להתמודד? להתמודד עם מה? להתמודד בקשר צעיר. בוא נגיד, אתה אמרת שאולי כן מתאים להתחתן בגיל 18. איזה עצה יש לך לבן אדם שאולי רוצה להתחתן בגיל הזה? איך הוא יודע שזה החלטה נכונה? נכון. קודם כל, עצם ההחלטה היא מאוד מפחידה, אוקיי? כאילו, ההחלטה, לפחות אני, כשהתחתנתי, וואלה, עכשיו, כאילו, אני מקבל ההחלטה, להתחתן עם מישהי, לקרות איתה ברית, כן, להתחייב כספית כמובן, להתחייב אליה. בעצם אני שם את כל המניות שלי שם. אתה מבין לעצמך, לא יודע, בורסה, שאתה כאילו לוקח את כל המניות שלך, שם בה לאיזושהי מניה אחת ספציפית. ככה אני מרגיש, וזה כאילו, וזה מפחיד. לקבל את ההחלטה הזאת, גם כשאתה לא יודע מה העתיד צופה לך, מה יקרה, אם היא תשתנה, אם אתה תשתנה, אם זה. זה באמת מפחיד לקבל את ההחלטה הזאת, אבל באמת לצד זה, זה גם מרתק, וכאילו, וואו, יש לי פה שותפה לדרך, ושותפה לחוויות, ושותפה לדברים שנעבור ביחד. אז אני באמת יותר נוטה להגיד שבגיל צעיר זה יותר טוב. באופן אישי, אנחנו כאדם דתי, אז הצורך הזה בשמירת נגיעה ובשמירת הברית, ההתמודדות הזאת היא מורכבת. ברגע שאתה הופך החל מגיל, חלק זה מגיל 13, אחרים זה בא להם בגיל יותר מאוחר, היכולת הזאת היא לשמור את עצמך מאופק, גם בעיניים, גם בגוף. זה דברים שהם מאתגרים במיוחד בעולם הזה של היום. במיוחד לציבור שלנו, אין לנו בעיה להסתובב בתל אביב, ורוצים להיות מורבבים עם העולם החיצוני, ויש לזה מחירים. וזה קשה, אני חושב שכן, ככל שאתה מונע מעצמך להתקדם במגע הזה, אז זה עוזר, כי המגע הוא מאוד מבלבל, ומאוד קשה להגיע להחלטה, גם בנוגע לאם אתה באמת מחבב את הבן אדם, או שאתה נהנה מהקשר. נכון. לכן בציבור החרדי, זה אחרי כמה דייטים אתה כבר מתחתן. אנחנו יודעים שזה לא אפשרי בציבור שלנו, ומנסים פשוט לדחות את הקץ. זהו, כשאתה אומר שזה לא אפשרי, באמת, כאילו, אני חושב שאני אחנך את הילדים שלי דווקא יותר לכיוון הזה של העולם החרדי. בסוף, כמובן שאני אתן להם את הבחירה ושיעשו מה שטוב להם, אבל אם הם ישאלו את דעתי כאבא, אז אני אבוא ואגיד להם, כאילו, תנסו לקבל החלטה מהר, ועל בסיס מה ההחלטה. אז זו שאלה טובה, כאילו, בסוף אני לא בטוח, אם נפגשת עם מישהי 5 מפגשים, שכל אחד עורך 3-4 שעות, שזה מה ששמעתי מהבני דודים שלי החרדים שהם עושים, אני לא בטוח שאתה יודע עליה, לא, כאילו, זאת אומרת, אני חושב שאתה יודע עליה מספיק כדי לקבל את ההחלטה, או אפשר להעריך את זה לעוד קצת, אבל היום אנשים גם חיים 2 ביחד באותו בית, ולא תמיד יודעים לקבל את ההחלטה להתחתן, אז שוב, נכון. זה בעיקר בציבור החילוני, שעד שאני לא יודע ב100% שאני גר איתך, והכל מעולה לי ומושלם לי, רק אז אני יודע שאני אתחתן, לפעמים הדברים מתפרקים, שזה הזוי, כי כאילו הם חיים בתור זוג נשוי כמה שנים, ואז פתאום זה לא מסתדר. זהו, אז זה באמת שתי הקיצוניות האלה, שאתה כאילו, אתה אומר, רגע, אז איך מקבלים את ההחלטה הזאת? צריכים לגור 2 ביחד, צריכים לצאת רק ל6 דייטים. כן, זה תלוי בסולם הערכים שלך, בחברה החילונית, הערך אולי המוביל זה החופשיות, זה הקבלת החלטות בשביל עצמי, ולכן המחויבות להקים בית היא נמוכה יותר, אז רק שאני אדע ב100% שזה מה שמתאים לי, אני אחליט להתחתן. לכן אגב, אחוזי גירושין גבוהים יותר, כי בגלל שיש לי פחות מחויבות לברית הזו, למצווה להקים בית, לא שזה לא ערך של החברה החילונית, הם הילודה הכי גבוהה מכל העולם המערבי. וואלה. זה ערך מוביל לכולם, אבל בציבור הדתי יש יותר מחויבות, ובציבור החרדי יש את הכי הרבה מחויבות, אבל חסר להם את ההיכרות המעמיקה עם בן אדם לפני שהם מתחתנים, שזה
זהו. איך שאני גדלתי, אני פשוט לא מסוגל כן. להביא את עצמי לדבר הזה. זהו, ברור לי, וגם הרבה אנשים ככה מרגישים. זהו, אז אני באופן אישי חושב שכן צריך לצאת לדייטים, אבל לא להעריך את זה יותר מדי. איך אתה הכרת את אשתך? טוב, אז דינה, הכרתי אותה אחרי פחות או יותר 3 שנים שאני בתוך עולם הדייטים. אמנם אצלי זה היה בתקופת הצבא, אז כזה לא הרגשתי שכזה אני בתוך תקופת הדייטים וזה, אז כאילו הייתי מנסה בין יציאה ליציאה לנסות לסדר איזה 2-3 דייטים בסופש. זה קשה, אבל זה גם כזה מרגש, זה נותן את כל את השוונג לשבוע, את האדרנלין, כן. שאתה לחזור הביתה לדייט. כן, למפגש. כן, אבל יצא בצבא זה קשה מאוד להתחייב, כאילו... נכון. להתחייב לזוגיות בסופה שאתה יוצא, ולעשות את כל הסופש עם מישהי לא בבית, ואתה לא רואה את המשפחה ואת החברים, לי לפחות זה היה לא אפשרי. אז אתה פחות יצאת באמת בתקופת הצבא? אני יצאתי, אבל זה לא יסדר. יצאתי להרבה דייטים, היה לי קשר אחד שהיה כמה חודשים, אבל פשוט אני לא הייתי בראש, אני לא הצלחתי מספיק... להיפתח לזה, להיות... להיפתח, להתחייב, להיות מחויב להגיע. כן, זה טוב, תמשיך את ה... טוב, אז קיצור, דינה הייתה, אני חושב, המספר ה-30 ומשהו, 40, כאילו, שתוך כדי הצבא, זאת אומרת, התחלתי לצאת עם דינה, פחות מ3 חודשים אחרי שהשתחררתי, ועוד הייתי 1.5 חודש בארצות הברית, שם בין לבין, אז כאילו, ממש, אפשר להגיד איך שהשתחררתי, הכרתי אותה. הכרנו בעזרת אלגו, שאני חייב להם באמת הכרת הטוב, שזה בעצם אתר שבעצם סוג של בוט בוואטסאפ, שאתה מתכתב איתו, שבעצם שולח לך הצעות שידוך. כאילו, הוא שואל אותך בהתחלה כל מיני שאלות עליך, על האופי שלך, על הערכים שלך, ובעצם לאחר שאתה עונה על זה, אז הוא שולח לך כל כמה זמן הצעת שידוך. אז האמת הסיפור שלנו היה, זה שדינה נרשמה לזה כי חברה שלה הקימה את זה, חברה שלה היא הייתה בשירות במשרד הביטחון, אז חברה שלה מ8200, שהם איכשהו הכירו שם, היא הקימה את זה, אז היא סיפרה לה על זה, אז היא נכנסה לזה. מהצד שלי, אני הייתי דווקא לראות לכל הכיוונים, אני כאילו ניסיתי את כל האופציות האפשריות, וכזה נרשמתי לאתרים, וניסיתי ודיברתי, והלכתי למקומות, וגם זה היה אחת מהאופציות שהלכתי עליהן. מקבלת האתרים. זהו, אז מקבלתי האתרים בדיוק. את זה נראה לי עדיין אפשר לעשות. ובעצם שמתי את חבר מאוד טוב שלי כאיש קשר. ככה זה בנוי שאתה שם את המספר שלו, ואז אם מציעים לך את הצעת השידוך, ואז בעצם אתה יכול לראות מי האיש קשר על הבן אדם הזה, או על האישה הזאת, ואז אתה יכול לדבר איתה. אז במקרה שלה, היא קיבלה את הצעת השידוך עליי, ואז היא דיברה עם חבר שלי, ואז היא אמרה, היא שמעה עליי ממנו, ואז הוא סיפר לה עליי וזה, ואז היא אמרה, וואלה, אני מעוניינת לצאת איתו, אז ברגע שהיא אמרה כן, אני קיבלתי את הצעת השידוך, ואמרתי לא. כאילו, שאני חושב שזה גם חלק מהבעיה. ברגע שאתה מקבל כל כך הרבה בנות, לא תמיד אתה מקבל הרבה, אבל גם... אתה קיבלת הרבה אופציות באפליקציה, או נטו פשוט בגלל המגוון האפשרויות? אז דינה הייתה אחת מתוך 3 שהציעו לי בדיוק באותה תקופה, באותו שבוע, או כבר לא זוכר, זה היה לפני 3 ומשהו שנים, אבל באופן כללי אתה מקבל, ואתה קשה להבחין, או לבדל אפילו, בין הצעה להצעה, שלא לפי התמונה. עכשיו, תמונה הרבה פעמים זה מאוד חלקי, וזה לא באמת משקף את האישה שאתה בא לצאת איתה, ומאיזה רפרוף כזה על הפרטים, היה נראה לי שלא מתאים. אז כתבתי לו. ואז חבר שלי התקשר אליי, הוא אמר לי, תשמע, שמעתי שכאילו דינה רצה לצאת איתך, ואמרת לו, שתדע לך שהיא משהו, שירתנו ביחד באיזושהי יחידה מודיעינית בצבא, היינו... הציל אותך. זהו, ממש הציל אותי. דינה עד היום חושבת שהוא השדכן, והבאנו לו באמת את מתנת השידוך, שזה גם משהו שאני חושב ש... מה? אלגו, האמת היא, צריכים לקבל, אבל הם לא מבקשים. נתנו להם אחר כך כל מיני רעיונות, שהם ביקשו שנתראיין לכל מיני מקומות, אבל אולי גם כדאי באמת להביא להם מתנה. אבל באמת הכרת הטוב לאלגו.
אז בקיצור, חבר שלי אמר לי, יאללה, תצא איתה, כאילו, כדאי לך, היא משהו מיוחד. ואז פתחתי שוב את הטקסט שהיא כתבה על עצמה, שקיבלתי בהצעה, וקלטתי שם איזושהי מילה שדווקא לא קלטתי בכל מיני הצעות שידוך, זה היה כתוב שם איזה משהו, אני רוצה לעבוד את השם. ובאותה תקופה זה ממש נגע לליבי, כאילו, למה שמישהי תרצה לכתוב את זה על עצמה בטקסט שמתאר אותה, וכאילו אמרתי, וואלה, בא לי לצאת איתה. אז כזה, יחד עם מה שחבר שלי אמר לי, ויחד עם הקריאה המחודשת הזאת בטקסט, אמרתי, יאללה, בא לי לצאת איתה, ובאמת משם דברנו מסע ארוך, שנדבר על זה גם יום אחד, אבל באמת ככה הכרתי אותה. משם בעצם המקור להשראה של נשמטק? כן. הסיפור מתחיל שם, אפשר להגיד? הסיפור אולי מתחיל כבר כשאני יצאתי, שהרגשתי שאין מענה מספיק טוב בכלל, בתחום הזה של שידוכים, בתחום הזה של זוגיות, ממה שאני מרגיש, וכן, נשמטק באה בדיוק לפתור את העניין הזה של לקחת את העוצמה הטכנולוגית של האתרי היכרויות, שבאמת יודעים להביא את הכל בממשק מאוד נוח, הרבה פעמים עם AI מוטמע בפנים, שהם לומדים אותך, ואולי הדבר הכי חשוב זה היכולת שלהם להתעסק עם כל כך הרבה אנשים, כאילו באתרי היכרויות אתה יכול שיהיה שם מיליוני אנשים, אז לחבר את העוצמה הטכנולוגית הזאת שקיימת שם, עם העוצמה בעיניי האיכותית שקיימת אצל עולם השדכנים, שזה היכולת להכיר אותך לעומק, אז בעצם נשמטק יודעת לחבר את הנשמה, ואת הטק ואת הטכנולוגיה לכדי מוצר אחד. בעצם הפלואו שלנו זה שיוזר מגיע, ממלא את השאלון שנמצא באתר, שזה שאלון שהשקענו בו הרבה מאוד מחשבה, שבעצם המטרה שלו זה לאפיין אותך כבן אדם, את הערכים שלך, את האישיות שלך, ואז השדכן יודע להיעזר במערכת הזאת שצוברת הרבה מאוד דאטה על אנשים. זה מה שמייחד את נשמטק בעצם, זה בעצם הלקיחה של האלגוריתם של כל הנתונים, ובסוף גם לתת חותמת של שדכן. נכון, את האנושיות. על מה זה, למה לא להתעסק רק עם האלגוריתם? למה צריך שדכן? זהו, אז אלגו הם מדהימים, והם באמת מאוד חזקים בתחום הזה של האלגוריתם, ויש לי, שוב, הרבה הכרת הטוב אליהם. לי, באופן אישי, מה שעשה את החותמת, זה החבר הזה, שאמר לי, אחי, אתה חייב להכיר אותה. והדבר הזה הרבה פעמים חסר. אז אני חושב שבאופן כללי, בהחלטות, כשאתה בא לקנות דירה, אז יש את האנשים האלה שלא יעזרו במתווך, ירצו לקנות לבד. אני קונה לבד דירה. לא רוצה לשלם את האקסטרה הזה, אבל באופן אישי, כשאנחנו קנינו את הדירה, דווקא כן נעזרנו במתווכת, שאני חושב עשתה עבודה מדהימה גם מול המוכר וגם מולנו. וזה באמת עושה משהו. אז להבדיל, בעולם השידוכים, גם אתה באיזשהו מקום צריך את הבן אדם הזה, שיעמוד שם ויגיד לך, תשמע, תסתכל על זה, או שיחשוב איתך ביחד. ואני חושב כן, נראה לי בעיקר באתר, אם יש כל כך הרבה הצעות, ובוא נגיד, זה מתבסס על אחוזי התאמה, עדיין קשה... כשאתה מתכוון לאתר, למה אתה מתכוון? לנשמטק. כן. עדיין קשה לדעת עם מי לצאת, ונראה לי השדכן פותר את הבעיה הזאת, נותן את החותמת של לא רק... של בן אדם אחד. של בן אדם שמסתכל, שמבין עם החוכמה שלו, של השדכן, שיש לו ניסיון בתחום, מסתכל על התמונות, על הנתונים, ובסופו של דבר, האלגוריתם וה-AI לא יכול לעשות הכל. אני מאמין בזה. הוא לא יכול לעשות הכל, צריך את החותמת של בן אדם, שבאמת יודע לתת את ה... זהו, אז אתה באמת מדבר על השלב הזה של הבחירה של ההצעה. כן. כאילו, זה באמת גם אחד, אני חושב, היתרונות, שבאמת ה-AI הוא מדהים, אבל בסוף כדאי שכאילו יעמוד שם בן אדם וידייק את זה יותר. אז כאילו, נגיד, ה-AI מצא 10 התאמות, אז השדכן מגיע ואומר, טוב, אני חושב שזה מה שמתאים לך. אני מדבר אפילו על קומה מעבר, שיש לך אפילו בן אדם לתקשר איתו, בן אדם להרים אליו טלפון, או בן אדם שיבוא אליך ויגיד לך, בוא, כדאי לך לנסות עוד פעם, בוא תנסה לעוד דייט. זה באמת מה שאנחנו שואפים להגיע אליו בנשמטק, שבעצם יהיה לך ליווי של שדכן שמסתכל על התהליכים, שקורא את מה שאתה כותב, פידבק על דייטים, ושלומד אותך ויודע באמת לדייק את זה. חשוב להוסיף שהכל, אני שלחתי את זה לכמה חברים, שבוע שירשמו, וכמעט כולם החזירו לי
החבר'ה שענו, בעיקר הבנות שהן חוששות זה שהמידע שלהם מוצג. כי מי שמכיר, אתרי היכרויות, מכיר שעושים סווייפ, כן. ימינה שמאלה, וכל הנתונים שלך חשופים. אמרתי להם, זה לא זה. אף אחד לא רואה את המידע שלך, חוץ ממך. כן, חוץ באמת מהשאלתך, אז אתה באמת, אתה נוגע בנקודה רגישה, הרבה בנות... הדיסקרטיות זה... זהו, דיסקרטיות זה אחד הדברים שהכי חשובים לנו כבני אדם. כאילו, למה שעכשיו הפרטים שלי ומה אני אוהבת לעשות והערכים שלי ואפילו תמונה שלי, למה שזה יהיה חשוף לעיני כל ושאנשים כאילו יעשו על זה סווייפ? יש בזה הרבה יתרונות ואפשר באמת להגיע בעזרת זה לזוגיות, אבל באמת מי שיותר חושש מזה, אז אנחנו באים לפתור לו את זה. זאת אומרת, אצלנו, הוא ממלא את הפרטים שלו, וזה לא מוצג לאף אחד, מלבד השדכן, ומלבד הבן אדם הספציפי שהשדכן נראה לנכון, לשלוח לו את הצעת השידוך הזאת. זה חזק. זהו, אז באמת אנחנו מתחילים את הפלטפורמה הזאת חינמית לגמרי, כדי באמת לגדול כמה שיותר, כי בעצם ההצלחה שלנו היא מתחילה בכלל, יכולה להתחיל בזה שיש בעצם כמה עשרות וכמה מאות משתמשים, כדי שיהיו לנו על מה לעבוד. זה לא רלוונטי עד שאין בעיניי כמה אלפי משתמשים. צריך להגיע למקום שבעצם השדכנים רגילים או קבוצת חברים כבר לא רלוונטית. אני אתן דוגמה מהשבוע, אחרי החתונה של חבר, כמה חבר'ה מהחתונה, ישבנו שעתיים, 10 חבר'ה, ופשוט עברנו כל אחד על רשימה שיש לו של... איזה אלופים. אני בטוח שאתה גם עושה את זה עם חברים שלך, זה נראה לי כזה קטע, פשוט עוברים שמות. עכשיו, גם כאילו מנסים למצוא התאמה. כן, כל אחד מביא את הרשימה שלו, שזה גם דבר מדהים, שאתה כאילו, יש לך רשימה שכאילו אתה חושב על חברים שלך. אולי עברנו על איזה 50, 60 שמות, לא יותר מדי, ויצאנו עם תובנה של איזה 3-4 התאמות, אנחנו נציע להם, והם יצאו לדייט. מדהים. עכשיו זה מדהים, זה כיף להתעסק עם זה. ברגע שיש לך כמה אלפי משתמשים, הנתונים והכמות ידע... כמות דאטה הזאת. הכמות דאטה שאתה יכול בעזרת השאלונים האלה להגיע לבן אדם, אין מה להשוות. כאילו בסדר, אני מכיר בחור ובחורה, ונראה לי כזה וייב דומה, אז הם מתאימים. אין מה להשוות, זה פשוט הופך את התהליך לגמרי לא רלוונטי. עכשיו, תמיד יהיה את העניין של, טוב, בוא תצא איתה, או בוא תצא איתו, אבל זה נראה לי מוליד הרבה תסכול. כי כזה טוב, אני אצא לעוד דייט ראשון. יצאת מה, ל-30 דייטים? ברגע שיש לך הצעה באתר, ואתה יכול לקרוא כל כך הרבה על הדעות של בן אדם בנושאים דתיים, במה הוא מחפש בזוגיות, איך הוא מחלק את הזמן שלו, באמת השאלונים כל כך כיפים למלא. וואלה, תודה. אני שלחתי את זה לחברים נשואים, ואמרתי להם, אנחנו שנייה רוצים לראות אם יש בעיות עם האתר, שהכל באמת עובד כמו שצריך, בוא תמלא את השאלון. אני יודע שאתה בזוגיות, או שאתה נשוי, תעשו את זה בתור דייט. כן. כאילו, לגמרי, תשבו שם, תדברו על החוויות, על הערכים שלכם, זה מטורף. וואו, זה רעיון מגניב. שאתה אומר כאילו לשלוח לאנשים שהם עלו את השאלון כן, אתה יכול ממש להפריד את השאלון מהאתר לגמרי, זה כיף למלא, זה נראה לי היתרון, ברגע שזה כיף, זה זורם, זה... זהו, נכון, באמת נגעת עכשיו בנקודה ששכחתי להזכיר אותה, שבאמת כשאתה מקבל את הצעת השידוך אצלנו, אתה פוגש יותר את הבן אדם. אם דיברתי על זה שראיתי את הפרטים על דינה אשתי, אז כזה לא ניסיתי, ובאיזשהו מקום הצלחתי למצוא את עבודת השם, אז אמרתי, וואלה, כאילו אני מתחבר לזה, אצלנו באמת בשאלון, אתה בהצעת השידוך, אתה רואה את התשובות שהאישה מילאה על השאלון הזה, שהיוזר מילאה על השאלון הזה. אז באמת אתה יכול יותר לפגוש את הבן אדם, ואז אתה יכול לבסס את ההחלטה אם לצאת איתה או לא לצאת איתה, לא רק על תמונה ואיזשהו תיאור. התיאורים הם כל כך דומים, כל בת כותב, באמת השינויים, הדקויות. נחמדה, אוהבת לטייל, אוהבת לטייל עם חברות, ואתה יודע, זה משהו כזה. שזה טוב וזה מדהים, פשוט אנחנו באמת מנסים להביא את הvalue הזה, באמת שההצעות וההחלטות של ההצעות יהיו על בסיס מידע יותר מעמיק. אני חושב שזה לוקח גם מעולם החרדי, זה בעצם יתרון מעולם החרדי, שלפני שהם יוצאים, או אפילו החרדי לפני שיוצאים כבר מכירים כל כך הרבה... על המשפחות. על המשפחות, ויודעים בגדול כל דבר, שעצם זה שהם יוצאים לפגישה, לדייט, זה כבר יש פה עניין. ואני חושב שזה קצת פותר
את הבעיה הזאת שאנשים פשוט הולכים לדייט כי כזה זה סבבה וזה זורם, וזה לא אמור כזה להיות לא ככה. מכירים יותר מדי. כן, לא מכירים יותר מדי. כאן זה באמת יתרון מולד של, זה לא רק המשפחות, זה, אתה ממש מכיר את הבן אדם, ורואה אם זה מתאים לך. אני חושב כמו שאמרת שזה חינמי, אני חושב טוב, הלוואי שזה יכול להיות חינם לכל החיים. לכל החיים. אני קצת רואה את זה בתור, קצת זכות, כאילו. היהדות, המצווה הראשונה זה פרו ורבו, ובמסגרת ההלכתית שיש לנו זה דרך להקים בית נאמן. אני חושב שזה שיש פלטפורמה, אופציה, שאתה יכול להכיר מישהי ברמה הכי גבוהה שיש עם שדכן שמלווה אותך, אני קצת חושב שזה כאילו זכות בסיסית, קצת כמו זכות לביטחון או זכות הזכות של בן אדם כאילו. כן, קצת כמו זכות, יכול להפוך לזכות בסיסית של בן אדם. אני חושב, זה נראה לי מה שהפריע לך, אני חושב קצת על המשפחה שלי. אבא שלי... אני מאוד אוהב את המשפחה שלך, כן? אז מה לא הבנתי, מה הפריע לי? אני חושב שהפריע לך העניין הזה שאין פתרון מספיק טוב בשוק. כן. בסופו של דבר, כל בן אדם שבא לעשות משהו, זה צריך לבוא מאיזושהי נקודת כאב או משהו שמפריע לו, כדי שהוא יבוא ויעשה משהו. נכון. אתה לא תתחיל, תפתח עסק, כי משעמם לך. משהו מפריע לך, יש משהו שאתה רוצה לעשות, אתה בא ועושה אותו. אני חושב על המשפחה שלי, אבא שלי ראה בארץ שיש פה אנשים בלי ביטחון בסיסי של מזון. של תזונה, של אוכל. וזה מפריע לו. יש פה גשם. גשם בסטודיו, יכול להיות שאמרתי משהו לא... או שאמרתי משהו במקום או לא במקום, אני לא יודע אם זה זמן לגשמי ברכה. הקדוש ברוך הוא אוהב את מה שאתה אומר, אתה יכול להמשיך. זה בסופו של דבר, הביטחון מזון זה משהו שהפריע לו שאין בארץ, וזהו השקיע את כל המשאבים שלו. סבתא שלי למשל הראתה שחסר הרבה בחינוך היהודי, והפריע לה, אמרה, החינוך היהודי לכל יהודי בעולם, זה צריך להיות זכות בסיסית. כן. כל ילד יהודי, אנחנו יודעים כמה החינוך זה חשוב ביהדות, כל ילד יהודי צריך לקבל את החינוך הזה, אני חושב שזה לגמרי אותו דבר בעולם השידוכים. כן, לגמרי. וואלה, זה מרתק. אם הזכרת את אבא שלך ומה הוא עשה וזה, אז כאילו, בטח יש לך איזה סיפורים שאתה מכיר כזה, דברים מאוד משמעותיים שהוא מספר שמתוך העולם שלו, יש לך איזה משהו, וגם אולי תספר על זה טיפה. כן, אני חושב שהסיפור האהוב עליי... זה נקרא לקט ישראל, נכון? כן, הוא הקים את לקט ישראל, שזה בנק מזון בישראל. אוספים אוכל מחקלאים, ומבתי מלון, ומהצבא גם, ומחלקים את זה לרחבי הארץ. זה ממש תפס, ובאמת עוזרים המון, במיוחד בתקופת הקורונה ובמלחמה. שהיה קשה להתנייד, והיה קשה, ואנשים היו מסוגרים גם. היה להם את התשתיות, היה להם... זהו, שמעתי שגם הוא סיפר לי פעם אחת שחקלאים נתקעו עם באמת, עם סחורה בשווי של מיליוני שקלים, שאין להם מה לעשות עם זה, אז הם הביאו תורמים וקנו מהחקלאים האלה את הסחורה, וחילקו את זה אחר כך בבתים. כן, דווקא הסיפור האהוב עליי זה סיפור מאוד ישן, וככה זה מתחיל עם כל דבר, כן? אתה מתחיל באיזה בן אדם בודד במקום נקודתי, אבא שלי ראה שהרבה אוכל מתבזבז, אני לא זוכר איפה בדיוק, אבל הוא, נראה לי אולי באירועים, בבתי כנסת, הוא התחיל לאסוף את זה, והוא שם את זה במקרר בבית. אתה שואל, אמא שלי אמרה לו, טוב. שזה לא נעים, אתה יודע, אתה יוצא מאירוע, לנו יש מינה כזה שבמשפחה של אשתי, שאתה... משפחה של דינה, שכאילו לוקחים את כזה כינוכים באיזושהי חתונה, ומביאים כאילו למשפחה לטעום, אבל זה לא נעים, כל פעם אתה מחביא את זה בתוך המפית. זאת אומרת, הוא פשוט היה לוקח את המגשים, וכאילו שומע את זה במקרר. הייתי שבוע בהשכרה, נשאר מלא אוכל בסוף, רציתי לצאת עם כמה בייגלים, אבל בסוף... כן, זה לא נעים. זה להיזרק. אז הוא התחיל מלקנות עוד מקרר, ואז מחסן, ואז לאט לאט זה התפתח, אבל הסיפור האהוב עליי זה... היה לילה אחד שאבא שלי כבר ישן, 2:30 בלילה, אבא שלי מקבל שיחה ממישהי, עכשיו נגמר אירוע, יש לנו אוכל. אבא שלי אמר... כאילו אירוע, זאת אומרת, חתונה או משהו כזה. חתונה, בר מצווה, כבר הכירו אולי את אבא שלי בצורה קהילתית, בשכונה שהוא אוסף אוכל, וזה מה שהוא עושה. והוא רצה להגיד לא, כאילו... מה עכשיו, 2:30 בלילה? לא, תן לישון. אמא שלי אמרה לו, אם אתה לוקח את הדבר הזה ברצינות, אם זה מה שאתה רוצה לעשות, זה מה שאכפת לך, זה הנקודת כאב שלך, אתה חייב ללכת. וואו. ולא, יכול להיות שהיא סתם רוצה שהוא ילך, כן? אבל...
וואו, מדהים. וזה נקודת התפנית נקרא לזה. אתה חייב לשים את עצמך במקום שאתה לא מתפשר על הדבר הזה, לא משנה באיזה שעה זה ביום, זה הקטע, זה הסריטה שלך. זה הסריטה. אני חושב לגמרי שאתה שמה, כאילו אני מדבר איתך ואתה, כאילו אני עובד על האתר, כזה, אבל מה השעה, אתה לא עושה עוד משהו, יש לך עוד עבודה, אבל זה הפשן שלך וזה מה שאתה רוצה לתת, אני לגמרי רואה את זה. לא יכול להגיד את זה על עצמי, אבל... מה, אני בטוח שכן. יש לך בטוח דברים שאתה ממש חשובים לך, ושאתה כן, יש דברים שחשובים לי, אבל אני בן אדם שאני זורק את המניות באיזה... אני זורק את הכסף באיזה 100 מניות, ומנסה לפתח הכל בבת אחת. שגם יש לזה מלא יתרונות של זה. יש לזה יתרונות, אבל מתישהו צריך לשים את הכסף על משהו וללכת all in. כן. ולגמרי אתה... כן, משתדל. מקווה באמת שזה יצליח, אתה יודע, זה צריך את העזרה של אנשים, את הדחיפה, את באמת spread it out, כאילו להפיץ את זה, ובאמת בזה תלוי ההצלחה. אז סתם, דיברנו על הנקודה הזאת של כרגע זה בחינם, ואני באמת התלבטתי הרבה האם לפתוח את זה כחברה או כעמותה, כי זה באמת כזה נושא שכאילו, אתם ישבתם אחרי החתונה, לחשוב על חברים שלכם, אתם לא רוצים שהם ישלמו לכם על זה כסף, מה, אתם עושים את זה כאילו בשביל טובה, בשביל וואלה, זה חיים, זה כאילו זוגיות, זה משפחה, זה... לא צריך מתנה, שיגידו תודה אבל בחתונה. זהו, אז זה באמת מדהים, וזה באמת צד אחד של המטבע, אבל באמת אני שומע לאחרונה, לא רק אני, שבסוף בחרתי להקים את זה כחברה, אני שומע את הקול הזה שאומר שצריכים לשלם יותר, גם בציבור שלנו, על שידוכים. בציבור החרדי, אני לא יודע אם אתה יודע, מאוד מקובל, $1,000 לשידוך. לא יודע, זה משתנה בין קהילות שונות, אבל משהו כמו 4,000 שקל לשידוך, וזה המינימום, כאילו, וזה רק עולה משם, שזה הגיוני, אתה יודע, כשאתה חושב על זה בסוף, זה המשפחה שלך, וזה כאילו, להרבה אנשים זה עיקר החיים שלהם, וזה כאילו, כמו שאני אמרתי, זה המניות שאתה שם, וכאילו, וואלה, הגיוני שאתה תשלם 4,000 שקל בתמורה לזה, ויש באמת את הקול הזה שאומר שזה צדקה, ושזה כאילו נתינה. גיסתי, סתם, היא אמרה לי לאחרונה, שהיא באמת חושבת שכזה, צריכים לשלם על זה יותר, ולתגמל גם זה מקובל, זה תמרץ אנשים גם... כן, אז באמת שמעתי שיש איזושהי עמותה, אני חושב שזה נקרא תכירו או משהו כזה, שהם משלמים לכל אחד שעושה שידוך, אתה יכול מאיזשהו תאריך מסוים, לא עכשיו מ-1900 משנת תרפפו, אלא משנה מסוימת, ועשית שידוך, הם משלמים לך על זה כסף. באמת? ככה שמעתי מחברה של אנשים. מה האינטרס שלהם? אני חושב כדי לעודד אנשים... כדי לנרמל את זה. כן, לעודד אנשים שיחשבו על אנשים אחרים, ולהקים משפחות. מעניין מאיפה המימון הזה מגיע. נכון, אני חושב שמתורמים, אתה יודע, שמתחברים לרעיון. אז בקיצור, התחלתי להגיד על עצמי, שבסוף בחרתי להקים את זה כחברה, בעצם כי אני מאמין שגם צריך להיות מתוגמל על זה, ובסוף השקעתי בזה מאות שעות בפיתוח, וגם החברה תמשיך להשקיע בזה המון זמן ואנרגיות ומשאבים, ובסוף אתה רוצה לקבל על זה, כן? כן, לא. לקבל על זה איזשהו, הייתי אומר, אתה יודע, תגמול בסיסי, ואולי אפילו יותר מזה, שתוכל להמשיך ולפתח את העסק הזה, ולהמשיך ולפתח את המשפחה. אני ממש לא רוצה לעשות איזשהו אקזיט על מיליונים מזה, למרות שהייתי רוצה את הפוטנציאל, כי אם יש לך את הפוטנציאל, זה אומר שהחברה מצליחה. אבל, ולא רק זה, גם אני חושב שזה בריא שעסק עומד בעזרת עצמו, ולא בעזרת תרומות של אנשים, איזשהו משהו על עצמי באופן אישי, שאני פחות אוהב להתעסק בכספי תרומות, שזה מדהים, אבל באופן אישי, אני לפחות בתחום הזה, זה הרגיש לי שפחות התחברתי לזה, בא לי כאילו שאנשים ישלמו לי בהמשך, זה לא תהיה עלות גבוהה, בטוח לא, אלא עלות שתחזיק את העסק וקצת יותר. אני חושב שהיתרונות ברורים, שזה עסק, זה מתפתח יותר מהר, ואתה יכול להשקיע את הכסף בחזרה. רגע שזה עמותה, זה נהיה קצת קשה יותר.
בעיניי, זה נראה לי המודל העסקי הנכון. לא, אתה בסופו של דבר כן עושה את זה, המטרה העיקרית היא לא להרוויח כסף, בעיניי, ממה שאני רואה, כי אתה מוכן לעבוד על זה כל כך הרבה מבלי שום תגמול, אבל כן, זה מגיע חד משמעית לעבודה קשה. כן, מה תשלים? וגם נזכור את זה שסתם, יש שדכנים שלוקחים כאילו 20,000, 30,000 דולר כאילו לשידוך. באמת? אתה מכיר אנשים כאלה? כן. לא אנשים בני 20 לא אנשים מישראל, אני לא שמעתי מישראל, אבל גם בישראל יש כאלה שלוקחים את הכמויות האלה. דודה של אשתי סיפרה לנו שהיא מכירה באופן אישי שדכנית שלוקחת את הסכומים האלה, היא אפילו אמרה יותר, בדולרים, ושזה הגיוני, שוב, שזה הקמת משפחה, וזה... כן, למה שלא תשקיע בזה כמו שאתה משקיע בכל דבר אחר? נכון. באמת, כן. מה, כמה היית מוכן לשלם כדי למצוא... אתה כבר נשוי, כן? דינה? כמה... תשמע, המון כסף. גם אפשר לראות כמה כתבתי בכתובה, בסוף אתה יודע, אצלנו ביהדות אתה מבטיח כמה מאות שקלים. אתה יודע שהרבנות שמים מכסה, עכשיו החבר שלי שהתחתן ביום שני אמר שהוא רצה כפול ממה שהרשו לו, בסדר. כן? הבנתי שהחתונה שם הייתה חתונת פאר, ברוך השם. היה יפה, כן. מאוד מרגש. מגניב. זהו, אז בואו באמת נעבור לשאלה נוספת. מה השאלה הבאה? שאלה טובה. נחתור את החלק הזה. מה השעה? נגמרה לי הסוללה. אבל שהוא ייכנס, יגיד לנו, לא? לא נמשיך לדבר. בסדר, יאללה, תביא עוד נושא. מעניין אותי איך ההורים שלך הכירו. וואו, האמת שזו שאלה טובה, כי זה כאילו, אצלי לפחות, איך שההורים שלי הכירו, זה מה שהיה לי בראש, שצריך להיות, שגם אני צריך להרגיש בדייטים, וזה כאילו, זה משקף כזה את החיפוש שלי. אז ההורים שלי הכירו, יש לנו גם שיר כזה, שיר על אבא שלי שמצא את אמא שלי בספרייה, הוא ראה אותה לומדת. יכול לשמוע את השיר או שזה... האמת שאני אשמיע לך אחר כך. איני בספרייה עשתה עצמה לומדת. גילי לאסף חיפש אז מועמדת. אינדי הגיע במלוא הדרה, וטטטטטם, ואת ההמשך אני לא זוכר. בקיצר, אז הוא ראה אותה בספרייה, היא עשתה עצמה לומדת, ובום, מה שנקרא, fell in love, כאילו, הוא התאהב בה. וזה כאילו מה שהוא מספר, שמהרגע הראשון, אז כאילו, וגם לא רחוק מזה אח שלי מספר, וגם ככה... מבט ראשון? הוא הכיר את אשתו. כן, ממש ככה. וואו, אז על אבא שלי, כן, על אח שלי אני לא בדיוק יודע להגיד, אבל גם הוא כאילו משהו בסגנון הזה, אז גם אני הרגשתי שזה כאילו מה שצריך להיות לי. ושאלתי הרבה אנשים, וחקרתי, והאם צריך לקבל את ההחלטה הזאת על בסיס רגשי, וזה, ומה קורה פה ושם. או נטו... זהו, או נטו כאילו, כן, כמה ההורים שלה מביאים כסף לחתונה, כמו שזה... פעולות חסרונות. כן. אני לגמרי בראש של כאילו... טוב, אהבה מבט ראשון זה משהו נחמד, אבל נראה לי כל אחד כזה פעם ראה איזה בחורה ואמר, וואו, כאילו... זה אהבה מבט ראשון, זה פשוט שאני דלוק עליה כי היא נראית יפה, ואז זה לא מסתדר. אני כאילו... זה סיפור יפה, אבל נראה לי... למדתי על עצמי שאני צריך... זה בכללי מאוד חשוב. חשוב שאשתך תהיה החברה הכי טובה שלך. אין מה לעשות. זה בן אדם שאתה תהיה איתו כל היום, חייב להיות כיף ביחד. לא בקטע הזה שכיף כמו עם חבר, אבל... כן. גם ככה, נטו, שיחת חולין, שיחה על כל דבר, צריך שיהיה כיף. שתהיה כימיה. כימיה, אתה לא רוצה להיות במקום אחר, כי כיף לך עם הבן אדם הזה. כן. מרגיש שזה היה לי חסר בהמון זוגיות. כן. וזה משהו שהוא קשה למצוא לדעתי. במיוחד, איך אתה יודע אם זה... איך אתה יודע אם, כאילו נגיד הייתה שיחה כיפית, היה כימיה, כאילו בפגישה הראשונה, כאילו איך אתה,
לזה אתה מתכוון? איך אתה כאילו כן, בוחר? איך אתה יודע? זה משהו, אתה לא יכול לדעת, זה משהו שמתפתח אחרי הרבה זמן. אז השאלה היא, ברגע שאתה, או שהמוח שלך כבר משקר, שממש כיף לך עם הבן אדם הזה, או שמתערבבים לך כל מיני דברים אחרים, או שבאמת אתה מגיע לשלב שאתה פשוט החבר הכי טוב של הבן אדם הזה. נראה לי כן, בקטע הזה אני כן קצת אומר, אחרי כמה דייטים, אם זה לא הולך ממש טוב, לפעמים חבר שלי אומר לי, טוב, יצאנו 4-5 פעמים, זה כזה סבבה, אני לא יודע אם להמשיך לצאת. אני תמיד הייתי אומר, טוב, תמשיך, כאילו, תראה איך זה אומר. כן. אני לאחרונה, אני פשוט חושב, תחתוך. כאילו, אם אחרי 4-5 דייטים אתה כבר לא יודע אם ממש כיף לך עם האדם הזה, ושאתה רוצה להמשיך לראות אותה, אז תלך. כאילו, זה לא שווה את הזמן שלך. או שלה, אתה לא רוצה לבזבז, זה גם תמיד סכנה שגם צריך קצת לחשוב עליה. לבזבז מה? לבזבז לה, את הרגשות, את האנרגיות. כן, אנשים לפעמים הם גם מתביישים, אז הם לא מדברים הם לא מביאים את הרגשות האלה לידי ביטוי, ולא מדברים על איך את מרגישה לגבי הזוגיות, כי מרגישים שזה קצת לשבור את הקיר הרביעי, ולהגיד כזה, טוב, איך אנחנו מרגישים לגבי הדייט, אבל זה לגמרי חשוב לשקף את זה כבר אחרי כמה דייטים, לדעת אם אתם באותו מקום. אחרת זה, אחד מהצדדים יתאכזב. וואו, יש לך איזה סיפור אולי שכזה אתה חושב עליו שהיה לך? איזה דייטים או מישהי ספציפית, כמובן בלי השם. היה לי דייט שוואו, שהלך ממש טוב. איפה זה היה? זה היה בגוש עציון, הלכנו לקטיף דובדבנים. וואלה, מגניב. כן, ואז... מה, סתם עשיתם קטיף? זה היה דייט ראשון גם? כן, דייט ראשון. איזה מגניב אתה. כן. מי הציע את הרעיון? וואו, נראה לי חבר שלי מירושלים, או חבר מאלון שיווק. אבל אתה, כאילו, כן, לא, יש לי אבל חבר מירושלים שהוא ה-go-to בשביל דייטים, יש לו רעיונות טובים, הוא בחור חמוד, רומנטיקן כזה, אז תמיד יש לו את הרעיונות. אז רגע, מה, הגעת למקום וכאילו חנית, הכנית את הרכב? אספתי אותם הבית, חניתי שם, הלכנו לקטיף, ואז הלכתי לאיזה מצפה לעשות פקל קפה, לא, טוב, זה כבר לא הצלחתי עם הפקל קפה, מאז לא עשיתי עוד פקל קפה. כאילו לא הצלחת לטפל את זה. לא הצלחתי, היה חסר את הגז, כאילו. זה בסה. כן, זה היה מביך. בסוף חשבתי שזה היה אחלה דייט, קבענו דייט הבא, ואז כאילו, היא פשוט ביטלה. וואלה. והייתי, מה זה מעוצבן? אמרתי, כאילו, איך היא מעיזה לסגור כאילו דייט שני, כאילו זה עסקה, כאילו יוצאים דייט שני, ואז לילה לפני לבטל. כן. צייצתי את זה הרבה עם חברים, אמרו לי, אני לא מבין, אתה היית מעדיף שתצא איתך דייט שני, ואז תסיים עם זה? כאילו, כנראה שהיא, אחרי קצת מחשבה, החליטה שזה באמת לא מתאים, והחליטה שלמרות שהיא קבעה דייט שני, שהיא תבטל. אני אמרתי בזמנו, בגלל שנעלבתי, כן? כן, זה קשה, אתה מרגיש דחוי, אתה מרגיש שלא מכבדים אותך, לא מכבדים את הזמן שלך. כן, זה קשה. אני אמרתי, לא, היה עדיף שהיא תצא, תסבול את הכמה שעות, וכאילו תתמודד ותסבול בגלל הטעויות שלה. אבל לגמרי עכשיו, זה בסדר, אין מה לעשות. אבל זה, אני חושב, הפלטפורמה וכל השאלונים והמקדימים האלה, שיש לך כבר הרבה מידע, אני חושב שזה לגמרי בא לבטל סיפורי האכזבות כאלה, שזה לא יקרה. זה נראה לי מונע את הדברים האלה. הלוואי. אני מקווה. אני אגיד על ההורים שלי איך הם הכירו, וזה גם לגמרי המודל שאני חשבתי שהוא... שזה מה שיקרה אצלך. שזה מה שיקרה אצלי. הם הכירו במחנה קיץ בישראל, אחרי כיתה י' הם בעצם ההורים שלך עולים חדשים? הם שניהם עולים חדשים, אבא שלי מארצות הברית, אמא מקנדה. הם נפגשו במשהו שקוראים לו מח"ח בארץ, מחנה קיץ בארץ, נראה לי זה ראשי תיבות, ונפגשו שם. אבא שלי בכלל בתחילת הקיץ יצא עם מישהי אחרת. באיזה גיל? בגיל 16. 16. אחרי זה אבא שלי היה צריך לרדוף אחרי אמא שלי כמה שנים, כי הייתה בטורונטו, הוא היה בניו יורק, הוא הלך עד המחנה קיץ שלה, היה צריך לקבל את האישור של סבתא כמובן. וואו. שעשתה לו חיים קשים. כאילו של אמא שלו. לא, אמא שלה. אמא שלה? כן. מה זאת אומרת לקבל אישור על מה? שהוא התחתן איתה. אחרי, הבנתי, אוקיי. כן, הוא
הם יצאו, סבתא שלי אומרת לאמא שלי, איך את יודעת שזה מתאים? לא יצאתי עם אנשים אחרים, בואי תצאי עם כמה אנשים אחרים, ואז תחליטי אם זה מתאים. כן. אז זה, אבא שלי התמודד עם אתגר, ובסוף הוא הצליח. כן. אז זה היה קצת מקור להשאר, אמרתי, טוב, כאילו לפעמים צריך להילחם, אם אני יודע שזאתי ואני רוצה להתחתן איתה, צריך להילחם. כאילו שאתה צריך, כשאתה יוצא לדייט, אתה צריך שכאילו, אתה תרגיש שזה זה, ושכאילו אתה... כן, שאתה מגיע למצב שאתה נוסע מניו יורק לקנדה ומחליט אחרי 10 שנים במחנה קיץ אחד, לעבור למחנה קיץ אחר. כן, ולעמוד כזה איתן על דעתך מול אמא שלה, שכאילו אולי גם... כן, אני לא יודע כמה השפעה היה לו על סבתא. כן. גם, אני גם ראיתי את זה בזווית הציונית כזה, וואי, הם הכירו בבני עקיבא, זה לגמרי כאילו, זוכר, הייתי הולך ביום ירושלים, שהולכים לעיר העתיקה, אני זוכר, הייתי מדבר עם חבר שלי, והוא אומר, שמע, סטטיסטית, יש סיכוי 50% שאשתך איפשהו כאן. נכון. אתה מגיע עם כל הציונות הדתית, כיתות מכיתה ז' עד י"ב, כל הגילאים האלה, כזה, אחי, סיכוי ממש טוב שאשתך פה איפשהו, כזה, וואו, זה הזוי, אבל זה לחפש זה, תחום את זה בחוט... בנרות? לחפש בנרות, פינצטה. כן, פינצטה. כן. אבל בסופו של דבר אין מודל שהוא באמת עובד ותופס, צריך לראות מה נותן לך את הסיכויים, אני חושב שזה עניין סטטיסטי. כאילו, אני קצת מתקשה עם המדרש הזה של פלוני, שבת קול יוצאת ואומר... 30 יום לפני שהוולד נולד, אז יוצאת בת קול ואומרת, בת פלוני לפלוני. כן. אז אתה לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה, אני לא מתחבר. אני יותר אוהב קשה כקריאת ים סוף. כאילו... כן. זה קשה, בהצלחה. יש אנשים שיצליחו בפעם הראשונה, נחשון בן עמידיו שיקפצו למים ויצליחו, ויש את האנשים שאולי יטבעו בדרך. איפשהו בדרך. זה מעניין, כשהבאת את הדוגמה הזאת של הכותל, נזכרתי פתאום בחבר שלי, שכאילו הוא רווק, ולא יש קטע שכאילו אנחנו יוצאים לפעמים לתל אביב ביחד, או לא משנה, אפילו סתם יושבים באיזה בית קפה, הוא כל הזמן, העיניים שלו סורקות כאילו, יש לי גם חבר כזה. אבל הוא גם מהאנשים האלה שכאילו, שיתחילו עם כל אחת, כאילו כל אחת שנראית לו אופציונלית, הוא יבוא, ייגש אל האלן, זה, פה ושם, כאילו, קחי את המספר שלי. בגלל הסיכוי שהוא באמת שזה יהיה הדבר, או בגלל שזה... כן, אני חושב שכן. כיף לו וזה... לא, אני חושב שזה לא כיף לו, אבל זה כאילו, אתה עם התחושה הזאת, שכאילו, אני לא רוצה לפספס את ההזדמנות. אז כן, זה כאילו, וזה קשה, אתה יודע, להתחיל עם בנות ולקבל דחייה, וכאילו, משתף אותי הרבה פעמים שזה... זו אומנות שהגברים איבדו לרוב. מה, להתחיל עם בנות? להתחיל עם בנות, יש, כמו שראיתי מחקר לאחרונה על זה שסטטיסטית, יש אחוז די גבוה של בנות שאומרות שבחיים לא התחילו איתם. יש גם הרבה גברים שאמרו שהם בחיים לא התחילו עם מישהי ברחוב. וואלה. או באיזה מסיבה. זה מרתיע אנשים, במיוחד כאילו, מה אם תדחה אותי, מה... לשמוע לא זה כאילו... זהו, זה מבאס, זה פוגע בדימוי העצמי שלך, אתה מרגיש פחות טוב עם עצמך, אתה יכול כאילו, יכול להיות שהיא תחשוב עליך כל מיני דברים, הוא ניסה ככה וככה, וזה באמת מאתגר. זהו, סתם, אז הוא כאילו מבחינתי, אני רואה את זה כדבר חיובי, זה שהוא מתחיל עם בנות, כמובן, צריך לאזן את זה, ושיעשה את זה בדרכו שהוא רואה לנכון, אבל כאילו באמת היום צריכים לבוא ולהתחיל וכאילו להיות גבר. כאילו. אני גם חושב שזה... הרבה בנות שהבנתי, או פשוט אומרות כן, כי הן כל כך מופתעות מזה שמתחילים איתם. יכול להיות שזה יותר בעיה בארצות הברית ולא בישראל, כי אני מכיר פה את הגברים, כן, זה מחקר מארצות הברית. אבל בן דוד שלי אמר לי, דיברתי איתו, כי גם כאילו יצא לי... יצאתי לאיזה מישהי לצאת, והיא אמרה לי לא, וכזה היה לי קשה, אמרתי, מה? כאילו, התייעצתי עם בן דוד שלי, והוא אמר לי, נו, אחי, ברור, כאילו, יצא לו לצאת עם לא מעט בנות, והוא אמר לי שהרוב המוחלט של בנות שהוא יצא לצאת, דחו אותו, הוא אמר שזה בסדר, זה לא כישלון, עצם זה שאתה מגיע ומציע למישהו לצאת, זה ניצחון כאילו, לגמרי. כאילו, אתה אומר, לא משנה מה היא אומרת, כאילו, עצם זה שעשית את זה. זה שניסית, זה הצלחה. זה אולי לא ככה בדברים אחרים בחיים. עוד שתמיד זה בסדר להיכשל וללמוד, אבל פה בעולם הדייטים זה לגמרי, בעיניי זה לגמרי הצלחה, עצם זה שאתה בא ויוצא מאזור הנוחות, והולך לבן אדם ונפתח, אתה פשוט משאיר את עצמך כאילו,
כאילו על הכביש, מוכן להידרס, או שהיא תציל אותך. כן, גם אני חושב על זה שכאילו, הרבה פעמים בדייטים אתה גם מפחד לשמוע את הלא, ואולי גם זה מונע ממך אפילו לצאת לדייטים. למרות שלא, לא נראה לי שזה מגיע עד כדי כך. כאילו שאנשים כן רוצים לתת את ההזדמנות הזאת לדייט, למרות שהם יכולים לשמוע את הלא הזה. נכון. יש גם עניין שאתה אמרת שהיה לך איזה 3 הצעות, אז גם, אגב, לגברים, שהבנתי מידידות שלי, לבנים הרבה יותר קל למצוא שידוכים, מקבלים הרבה יותר הצעות מהבנות. יכול להיות שזה גם עניין של הגיל, כי בנים יכולים לצאת גם עם בנות, כביכול, כן? בנים יכולים לצאת עם בנות צעירות יותר, ובנות לא יכולות לצאת עם בנים צעירים יותר, למרות שאני שומע לאחרונה על הרבה סיפורים של אנשים שיוצאים עם בין 2 מתחתיהם וזה, שזה נראה לי תופעה חיובית. כן, שכאילו מוכנים להיפתח לצאת מהמוגבלות הזאת של הגילאים. אבל זה קשה, יש לך כמה אופציות עם בנות לצאת איתם, ואתה לא יודע למה להגיד כן, ואז אתה יוצא וזה לא מסתדר, ואז אתה יוצא עוד פעם, וזה כבר נהיה, זה כבר מרוקן, זה מה שאני חושב שהחשש, כמו שאמרת שאתה יוצא 30 פעמים, כן. 30 בנות, זה הרבה יותר פעמים. נכון, 30 בנות. 30 פלוס. זה מרוקן את המשמעות של כל דייט, כזה, איך אתה יודע להגיע לדייט הזה מוכן, בראש הנכון. אז מה באמת הטיפים שלך כזה, אם אתה צריך לתת איזה שני כלים מתוך ארגז כלים לבן אדם שיוצא לדייט, מה היית אומר לו? וואו, תדייק אותי קצת מה... כאילו, אם בן אדם, חבר עכשיו, בא לצאת לדייט, הוא מתלבט איך לקבל את ההחלטה, הוא מתלבט איך להתנהל בתוך הדייט, איזה נושא שיח להביא, איך להתלבש, או לא יודע. כן, אני חושב... שני כלים דייט מתוך ראשון, ארגז או שזה כלים. בכללי דייט ראשון. דייט ראשון, אני הייתי אומר, תגיע עם ראש פתוח, כאילו, אל תגיד, יצא לי פשוט לצאת לדייט, שאני כזה אומר, טוב, זה בטוח לא יסתדר, אבל כאילו, ממש רצו שתצא לדייט הזה. שתצא לדייט. זה ממש לאחרונה. לפני חודש, ממש בדודה של אבא שלי, ממש לחצה לה לצאת עם מישהי, ואמרתי, כאילו, זה לא מתאים. בגלל, בוא נגיד, נתוני פתיחה, מאיפה היא איפה היא למדה, כן, אמרתי, זה לא יתאים, כאילו, בחיים לא. ממש באתי בראש של כזה, טוב, אני אצא איתה ונראה לי איזה חבר אני יכול לשדך אותה. זה גם, כזה טוב, אני אצא איתה, כי היא ממש רצתה, היא שלחה לי את המספר שלה, ביקשה, כאילו לא זרמתי בכלל, ויצאתי איתה, היה ממש טוב, ומשם זה התפתח, ואנחנו עכשיו יוצאים. ומה שאני רוצה להגיד בעניין הזה, זה כזה, אל תצא לדייט עם ראש כזה. כאילו, בסופו של דבר, גם בדייט הזה, אגב, דקה לפני כזה נשמתי, כאילו לא הייתי בטלפון, שנייה חשבתי, כאילו, יאללה, הכל בסדר. לבוא עם דף ריק. לבוא עם דף ריק, לא לבוא בלחץ הזה, לבוא ליהנות. בסופו של דבר, זה לא מסתדר, הכל טוב, כאילו, פגשת כנראה מישהי נחמדה, דיברתם על כל מיני דברים, למדת ממנה משהו, יכול להיות ששיתפת משהו שחשוב לך, הכל בסדר, כאילו... אתה אומר נקודה ממש חשובה בעיניי, כאילו... הרבה פעמים אנחנו כאילו נלחצים לצאת לדייט, כי אני חייב להביא את כל האנרגיות שלי ולהחליט ולזה, וכאילו חבל על הזמן שלי, שזה נכון, אבל אתה אומר כאילו, אל תדאג, כאילו מקסימום כאילו, או שתחשוב על חבר אחר בשבילה, או שתלמד ממנה משהו, וזה גם באיזשהו מקום משחרר כזה את הקיר שביניכם, כאילו זה מאפשר לפגישה להיות יותר זורמת. כן, דבר שני שזה לא... זה לא בהכרח, קודם כל גם הייתי אומר שגם לבוא, לבוש יפה וכאילו לכבד את עצמך. כן. ונכון, זה קצת פייק בדייט הראשון, שכאילו זה מתנהג ממש טוב, ואתה כזה לא... אתה כן רוצה להיפתח, אבל אתה עדיין... יש את האופי הזה בדייט הראשון, שאתה עדיין קצת חושש ממש להיפתח, ואתה קצת משחק עם זה. אני חושב שזה כן חשוב, כאילו לא לבוא ולפוצץ, כן... להיכנס לזה לאט, אבל לבוא לבוש יפה, זה משהו שלפעמים כאילו אנשים לא יוצאים לדייט, כאילו הם נראים חפרים כזה. הם הגיעו עכשיו עם החול בין הרגליים. כן. מהים. תהיה בן אדם, תהיה רציני, תראה, כי ברגע שאתה בא ואתה לא לבוש יפה, זה נראה שאתה זורק על כל הדבר הזה, יכול להיות שזה האופי שלך, אבל זה כבר... כן.
שאתה רוצה לבטא את זה, אבל אתה אומר כאילו לכבד את המעמד, כאילו גם אם ביום אתה לא מתלבש יפה, ואתה לא לבוש ככה, כאילו תבוא, תראה טוב, כאילו תבחר את האוטפיט הטוב בארון. נראה לי עוד תובנה יפה, זה גם בין דייטים, אבל גם בכללי, אם יצאת מקשר לפני קשר אחר, לגמרי לכתוב על זה. זה נהיה קצת, לכתוב את המחשבות, מה למדת מהזוגיות, מה אתה אוהב אולי... מה חשוב לך. מה חשוב לך, מה אהבת בה, מה פחות אהבת בה, אבל בעיקר מה אתה עשית לא נכון, או עשית נכון, כדי שתשתפר. כי בסופו של דבר זה תהליך, נכון? זה תמיד תהליך של השתפרות עצמית, אבל זה גם עניין לגמרי עם זוגיות. כאילו לא כל זוגיות זה אותו דבר, לגמרי לבוא בראש של, טוב, לא עשיתי את זה נכון, טוב, אולי פגשה את המשפחה מוקדם מדי, או כאילו, לא שמרנו נגיעה וזה הרס את הזוגיות, לגמרי לחשוב ולצאת עם זוגיות עם ממש כלים ותובנות, כדי שתשתפר לאבא, שלא תצא... תחזור על אותן הטעויות. תחזור על אותן הטעויות, זה נשמע ממש בסיסי, אבל זה לא משהו שהרבה אנשים עושים. אני מדבר גם אם אתה יוצא עם מישהי לדייט אחד, וזה לא מסתדר, תנסה לחשוב מה... כאילו, איך תקשרת איתה, איך התנהלת איתה. כן, יכול להיות שתגיע למסקנה שכאילו הכל היה בסדר. אגב, יש לי חבר שהוא, אם הבת, בוא נגיד, דוחה אותו, אז הוא שואל כאילו למה. עכשיו... זה לא נעים לשאול. כן, לא נעים לשאול, אבל זה חשוב לו, וזה תמיד קטע כזה, טוב, זה לא יסתדר. כן. כזה, אוקיי, מתישהו אחרי כמה דייטים, אתה לא יכול להגיד זה לא, או זה לא שייך, זה לא מתאים. כזה, אחרי 4-5 דייטים, אתה לא יכול להגיד את זה כבר. אתה חייב לבוא עם משהו שהוא קצת יותר פרקטי, וזה בסדר בעיניי, בסדר אם זה נגמר, לנסות לחלץ תשובה, להוציא משהו. יכול להיות שיהיה לה לא נעים, או לך לא נעים להגיד לה, יכול להיות שזה תלוי בדבר, כן? אם אתה חושב שהיא לא יפה, אז זה משהו שלא כדאי להגיד אותו. אולי אפשר פחות... כן, אולי בכלל לא כדאי להגיד. זה כדאי לא להגיד. נכון. משהו שהוא קשור, אבל משהו שהוא קשור לאופי, או למשהו שם שלרוב תציג את זה על עצמך, אני מחפש את זה. נכון. אבל אם אתה כן יכול לחלץ איזה משהו, אני חושב שזה בסדר. יכול להיות שזה יפגע בך, אבל... כאילו לחלץ משהו, מה הכוונה? לחלץ תשובה מהבן אדם על מה הפריע לו בך. מה לא היה... נכון. נכון. שגם שם, כאילו, יש את המתח הזה, אם אתה צריך להיות אותנטי, כאילו, במפגש. כמה זמן? אז באמת, לסיום, ככה היה לנו פרק די ארוך. קודם כל, כן, תודה רבה, אליצור. ממש, אני מרגיש שלמדתי ממך המון, וגם נתת לי את הבמה, באמת להקשיב לי, אז באמת תודה רבה, ואני מקווה שהצופים ככה בבית ישמעו. כמובן שאתם מוזמנים להירשם לנשמטק, אנחנו פה, אנחנו רוצים לדאוג לכם, אנחנו עושים את מרב המאמצים להשתפר גם ולהיות יותר טובים. אז באמת מוזמנים להירשם. יש לנו גם איזשהו חלק באתר שנקרא משוב, שאנחנו באמת רוצים לשמוע מכל אחד שנכנס לאתר, גם בשאלון, בחלקים השונים, גם בפלואו של ההרשמה, גם בהצעות השידוך, לא משנה מה, אנחנו רוצים לשמוע מכל אחד איזשהו עצה לשיפור, מה הוא חושב שצריך לשנות וכו', אז אתם מוזמנים גם, בזמן שאתם נכנסים למלא את הפרטים במשוב, וזהו, נשמח גם לשמוע ממך. תודה רבה, היה ממש כיף. לגמרי, תירשמו, תכנסו לאתר, תתרשמו, תשלחו לחברים, למשפחה, אין לכם מה להפסיד. היה כיף להקליט איתך, נראה לי מתישהו שוכחים שיש מצלמה, כן. וזה נהיה זורם. זה נראה, צריכים לעשות את זה יותר, כאילו, זה מעניין, זה כיף. ממש אפשרי. יאללה, תודה רבה.